שלום לכולם. כידוע, אחד מגדולי הדורות שהיו בכל הדורות כולם זה רבי ישראל בעל שם טוב. מסופר על רבי ישראל בעל שם טוב שפעם אמר את תלמידיו, אתם רוצים לראות מיהו בעל ביטחון בעל בצורה מושלמת? רוצים לראות אדם שמאמין בקדוש ברוך הוא במאת האחוזים? יש אחד שיש לו פונדק בעיר מסוימת, שמו רבי יחזקאל. תלכו לפונדק שלו, שם תראו את רבי יחזקאל במידת הביטחון. התלמידים לא השתהו כחסידים מובהקים, לקחו את העגלה עם הסוסים ונסעו לרבי יחזקאל. הגיעו לפונדק, אנחנו התלמידים של רבי ישראל בעל שם טוב, הוא, ברוכים הבאים, שלום עליכם. הכניס אותם במאור פנים, ערך לפניהם שולחן, והם ישבו ודיברו דברי תורה ודברי קדושה ושרו שירים. והתעלות, ורבי יחזקאל יושב איתם, ושמח ומאושר. לפתע שומעים שלוש דפיקות על הדלת, טק, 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 ורואים דרך החלון שאיזה גוי ערל יש בידו איזשהו מקל, דופק והולך. אבל לא שאלו את בעל הבית שום דבר, המשיכו הלאה. לך תדע מה... והנה, המשיכו עוד איזה שעה בדברי תורה, בשירים, בזמרה, והנה מגיע הגוי הזה, ושוב פעם, טק, טק, טק. שאלו את רבי יחזקאל, אולי כבודו יסביר לנו מה זה הגוי הזה, מה הוא רוצה? אמר להם, תשמעו, הפריץ רוצה דמי החכירה. והוא מאיים עליי, שאם אני לא אביא לו את דמי החכירה בזמן, תוך כמה זמן, אני, חס ושלום, היא נכנס לכלא עם כל בני משפחתי. כמה זמן יש לך לארגן את הכסף? שעתיים. מה? שעתיים? אתה יושב איתנו ככה ב בשמחה, בנוחות, יש לך את הכסף? אומר לא, אבל אני בטוח בהשם. אני עשיתי את שלי, אני עבדתי, השתדלתי, עכשיו הכל בידי שמיים. יש לי אמונה שלמה בקדוש ברוך הוא. שיזמין את הפרנסה. והנה עובר עוד שעה, טק, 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 ואותו המוחסן, רבי יחזקאל, שמח ומאושר, אחרי שעתיים שם את הגוב, את הכובע, את החליפה, שלום, אני הולך. לאיפה אתה הולך? לבית הפריץ. יש לך כסף? אומר לא, אבל השם יזמין. פעילי פלאות. התלמידים מסתכלים על רבי יחזקאל, איך שהוא מתקדם בדרך, לפתע רואים איזושהי עגלה שנעצרת שם, בדרך, משא ומתן, גוי שולף כסף, מציב, מציב בפני רבי יחזקאל, וממשיך את דרכו. התלמידים מהר רצו לרבי יחזקאל, רבי יחזקאל, תספר לנו מה קרה. אמר להם, תשמעו, מה שהיה זה פשוט מאוד, אותו גוי. רוצה לקנות ממני את כל היין שרף, שאני אייצר בשנה הקרובה, בחצי שנה הקרובה, הוא רוצה לקנות ממני את כל היין הזה, את כל היין שרף. ולא רק שהוא רוצה לקנות, אלא הוא שילם לי מראש. עכשיו יש לי את הכסף, אני הולך לשלם לפריץ. התפעלו התלמידים, אמרו לו, מאיפה המידה של הביטחון הזאת? איך הגעת לכזאת מידה וביטחון בקדוש ברוך הוא? אמר להם, מאיפה למדתי את זה? מיעקב אבינו. יעקב אבינו בפרשת השבוע. יוצא לחרן. בהתחלה, כמובן, היה לו הרבה כסף זהב כדי לתת לקהלתו המיועדת. אבל אליפז, בנו של עשיו, רדף אחרי יעקב ולקח לו את כל הכסף מידו. יעקב אבינו הציל את עצמו, אמר לו לאליפז, קח את כל הכסף, תשאיר אותי בחיים. כי עשיו רצה להרוג את יעקב. אז יעקב הגיע לחרן כאשר אין לו כלום. ויעקב אבינו אומר, ריבונו של עולם, מה אני אעשה? שיר המעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי? את הפסוק הזה אמר יעקב אבינו. כידוע, מה שבמדרש תהילים מובא, שעשרה צדיקים אמרו את התהילים. הפסוק הזה אמר יעקב אבינו. מאיפה עזרי? עזרי מי עם השם עושה שמיים וארץ. אבא שלי, כלומר אליעזר עבד אברהם, שהביא שידוך ליצחק, לקח איתו עשרה גמלים בשביל להביא את השידוך. ואני מה? בלי כלום. אבל יש לי ביטחון בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה. מכיוון שעשיתי את מה שמוטל עליי, אני לקחתי ואני עשיתי והבאתי מה שיכלתי, בורא עולם החליט מה שהחליט ולקח לי את זה בדרך. בטוח, פשוט, הוא ברור לי שאני אמצא את השידוך בצורה הטובה ביותר כפי שהשם רוצה. וכך היה. יעקב אבינו לא רק שהתחתן עם, עם לאה, התחתן עם רחל, התחתן עם בילה וזלפה. שכולם היו נשים צדיקות, כולם היו, יצא מהם שבטי קאה. אז נמצא שהביטחון של יעקב אבינו הוא זה שהוביל את ההצלחה הגדולה הזאת. הוא אומר, מאיפה למדתי את זה? למדתי את זה מיעקב אבינו. רואים אנחנו, אדם שיודע את האמת, שמי שמנווט את העולם זה רק בורא עולם, והכול תלוי בו. אז אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, משתדלים, הולכים לעבודה, משתדלים בפרנסה. אבל לדעת, אני עושה את ההתחייבות שלי, כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותי להשתדל. אבל אני יודע שהכל תלוי רק בבורא יתברך. מה שהוא מקציב, זה מה שאני אקבל. כאשר אני מאמין באמונה שלמה, גם המשא ומתן שלי ישר, גם אני לא מגיע ליחס שלום לגניבה או לגזל וכדומה, וגם אני מקבל שפע עצום מן השמיים. שבת שלום.